מתכנן. ג'וי מתחמן. ג'וי מתחרמן. ג'וי המסכן. חברים, מילה דעות שלוש. הערב בערוץ 3, ב-8:55 חברים, ב-9:15 הסופרנוס, ב-10:05 דקות סיינפלד, וב-10:30 ערב טוב עם גיא פינס, הסדרות הטובות ביותר בעולם, ערוץ 3. הם חברים שלהם. רובי is dying, Lynn. I don't want him to suffer any more than he has to. היא תקווה בשבילם. הגורל לא ייתן לה לברוח. Your name finally came up for an arbitration. The couple specifically asked for you, James and Susan Ford. Oh no. חוקים שבלב. We are here to make a horrible choice. מחר, 9:15 בערוץ 3. הכדור הוא עגול והכל יכול לקרות בספיישל הכדורגל של עיניים שלי עם ניב טל ושבית אלימלך. עיניים שלי, שבת ב-6 בערוץ 3. לכולם יש חלומות. אבל רבים מעטים יש את האומץ להגשים אותם. לכל אחד יש תכונה אחת מיוחדת. אבל רק בודדים הולכים איתה עד הסוף. הלילות הפרועים של הדיסקו. ולכולם יש רק דבר אחד בראש. לילות בוגי, למבוגרים בלבד, שבת ב-10, בחורה בערוץ הסרטים. רעיון אישי. I have to go and stay in someone's house. והצעה אינטימית. I hope we have a nice double bed. יכול לצאת מזה משהו טוב. צפו בתוכנית שבה גיא מארח את מדונה, ואולי תהיו בין 750 הראשונים שיזכו לראות את סרטה החדש, הדבר הטוב הבא. ערב טוב עם גיא פינס, ב-1 ביוני בערוץ 3. ממש בימים האלה. על המסך הזה בדיוק, הכדורסל שלנו מכתיר אלופה. ימים של אליפות בליגת אורנג', ערוץ הספורט, להיות שם כשזה קורה. אהבה וצרות אחרות, שלישי 5:55 בערוץ 3. לכל הרפתקה רומנטית יש גם את הצד המוכלך שלה. ערב בעקבות האוצר הרומנטי. קטלין טרנר. מייקל דאגלס. בעקבות האוצר הרומנטי, בעקבות אוצר הנילוס, מחר החל ב-8:15 בערוץ הסרטים. בערב חג המולד, המתנה היפה ביותר. I want you to help my patient. What makes you think I give a rat's ass? היא להישאר בחיים. Being a doctor isn't about your personal feelings. This could save her life. I'm sorry. ER, שלישי 9:15 בערוץ 3. חופשה בהפתעה. We are going to Niagara Falls. Oh! Why don't you light the fire? And I'm going to slip into something more interesting. הפתעה בחופשה. Oh my god! ג'סי, מחר 5:55 בערוץ 3. חלון ישראלי פותח עונה חדשה ומטב יוצאת איתכם אל המרחבים שליד הבית מדי ערב ב-7. טבע, הרפסה, תרבויות, והכל בניחוח מקומי. ניר טור, רונית כפיר ואלמה הראל בעונה חדשה של חלון ישראלי מדי ערב ב-7, National Geographic, ערוץ לעולם מרתק. הענקים נפגשים. צ'רלי פארקר, מישל פטרוצ'יאני, יהודי מנוחין, הרברט פון קריין, מריה קאלס, קררס, דומינגו, אברוטי וכל ענקי המוסיקה. מיוזיק, ערוץ ענקי המוסיקה, חדש במטב.